אנחנו ממשיכים עכשיו לביקור ביישוב האקולוגי כליל בגליל המערבי. יותם דהן, מורה דרך בין המקום, מציע מעכשיו סיורים מודרכים על אקולוגיה, אנרגיה סולארית ובנייה אלטרנטיבית ביישוב הלא סטנדרטי הזה. ליאת לוי כהן כתבתנו, היא תאהבה כליל. מי שכבר היה ביישוב האקולוגי כליל ובטח מי שלא, מוזמן להצטרף ליותם דהן, מדריך טיולים בין המקום, שיצר לאחרונה מסלול טיול ייחודי, אשר יגלה לכם קצת מהסודות של היישוב המסקרן הזה. בטיולים אני נוגע בדברים שמיוחדים בכליל. אני גם מפגיש את האנשים עם אומנים מקומיים, עם יצרנים, בנייה אקולוגית, על חשמל סולארי ועל החיים כאן בטבע. בית מבחינת הכלילאים זה לאו דווקא מה שכולנו רגילים ומכירים. יותם מפגיש את המטיילים עם קורות הגג השונות, המשמשות כאן כבית, גלריה או מקום לאירוח וסדנאות. אנשים חיים כאן באוהלים, אוהלים מונגולים, אוהלים צפון אמריקאים, טיפים אינדיאנים כאלה. חיים כאן בקרונות, בקרוונים, בצריפים, מאוד מגוון. אנחנו נמצאים עכשיו בתוך יורט. זה מבנה שהתפתח במונגוליה. בתרבות המונגולית בעצם רוב האנשים נוודים. נודדים עם הסוסים, עם הגמלים, גמלים דודבשתיים. עכשיו, התפתח מבנה שהוא גם פשוט מאוד להתקנה, להרכבה. והוא תפס כאן. עד לפני בערך 10,000 שנים, בני האדם חיו בקבוצות בערך כמו שאנחנו נראים עכשיו. חלק מהטיול מזמין יותם את המטיילים לחזור אחורה בזמן, לתקופת הלקטים והציידים, וללקט צמחי מאכל שנמצאים ממש מתחת לרגל. ככה, בעונה הזאת, תוך כדי טיול, ככה, בשדה, את יכולה שתומע פתאום מישהו צועק לך, היי, תדרוכי על הסלט. תראי, הכל אפשר לאכול, ממש. לא הכל בדיוק, אבל הרבה. החרצית שאנחנו מכירים את הפרח שלה, העלים שלה ממש טעימים, וגם את הגבעול הבשרני אפשר לקלף ולאכול. ויש כאן סלק בר וחובזה, ממש סלט שלם. עדיין אנשים תופסים את כליל כאיזה עוף מוזר, או שהתושבים בישראל כבר התרגלו למקום הלא שגרתי הזה? זה עוף מוזר. זה עוף מוזר, חריג. כמי שגדל כאן וזוכר פה בית, שם בית, בתים בחשיכה עם הששיות, גם היום, כשיש כבר חשמל, אמנם סולארי, יש כבישים, סלולים אספלט, טלפון, האינטרנט הגיע, לכולם יש רכבים, עדיין זה מקום מאוד מיוחד. בגישה שלו לחיים, ומה שמאפיין כאן את האוכלוסייה, זה כפר.